שלום. אני רוצה לספר לכם סיפור על הכד העתיק משבט טריפולי שחי בתקופת האבן, לפני כ-3,000 שנים באזור אירופה המזרחית. הכד נמצא על ידי קבוצת ארכיאולוגים האוקראינים ליד יישוב בשם בטריפולי העתיקה. הכד עשוי מחימר אפוי. הכד מאותר ציור פשוט ויפה מאוד שנשמר עד היום. יש חור גלוי בצד אחד. החלק השני של הכד חסר. מטרתו של חפץ זה אינה ידועה. אפשר להניח שמדובר בכוס למים או לבירה, כי המשקאות הללו היו הנפוצים ביותר בעולם העתיק. אבל הדבר הכי מרגש הוא שבתחתית החפץ זה ישנה טביעת אצבע של המפסל, שפייסל את הכד זה, צייר עליו והשאיר את חלק של עצמו לעד. טביעת אצבע היא כמו הגשר בין התקופות, כמו לחיצת יד שמגשרת בינינו ובין עולם הקדום. והמסר כאן, כל עוד קיימת האמנות בונה ויוצרת, אז גם העולם מתקיים.